כמה מוזרים המאמינים שדבקים באמונתם שחזל הם מאוד מאוד חכמים. אפילו תראה להם את השגיאות שחזל טעו, את הפלפולי הבל, את הנושאים החסרי משמעות, הם התעסקו המון עם קקי ופיפי, וביאה קונה, ביאה לא קונה, התינוקת בת שלוש, חוזרים לה בתולים, לא חוזרים לה בתולים. וכל מיני דברי הבל, עד שאני אומר, זה כאילו אתה בא לבן אדם, רואה חיה שנראית כמו ברווז, הולכת כמו ברווז, מגעגעת כמו ברווז, שסביר להניח שזה ברווז, והוא יגיד לא, לא, זה לא ברווז. זה דבר פה, המאמינים יגידו, לא חזר חכמים, אז אתה אומר להם, תראו, הם גם, יש להם מלא שגיאות, מלא דמיונות, מלא פלפולים חסרי משמעות. מה זה אומר? שאם היו אנשים נורא פשוטים, אנשי כפר ששיחקו שש בש והיו בפרלמנט של שאולי ופטפטו פטפוטים. הנה תראו דוגמה. במסכת מגילה דף ג' עמוד א', הם מביאים את הפסוק מיהושע. ביהושע פרק ה', פסוק י' ג', כתוב כך, ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו שלופה בידו. וילך יהושע אליו, ויאמר לו, הלנו אתה אם לצרנו? ויאמר לו, לא, כי אני שר צבא אדוני, אתה באתי. כלומר, הוא אומר לו, לא, אני שר צבא אדוני, והרגע הגעתי. ויפול יהושע אל פניו ארצה, וישתחו, ואומר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? זה הפסוק. יהושע בא, רואה בן אדם עם חרב שלופה, אומר לו, אתה איתנו, או שאתה אויב שלנו, הוא אומר לו, לא, אני שר צבא אדוני, ואז יהושע משתחווה אליו. עכשיו בואו תראו את חז"ל, זה פשוט לא יאמן. איך המאמינים עוד מחזיקים מהם כאנשים רציניים? אז במסכת מגילה, דף ג' עמוד א', הם אומרים כך, ויהי בהיות יהושע ביריחו, וישא עיניו וירא, והנה איש עומד לנגדו, וישתחו. שואלים פה חז"ל, איך זה שיהושע השתחווה לאותו שר צבא אדוני הזה? הרי אמר רבי יהושע בן לוי, הם תמיד מביאים רב אחר, והם מקבלים אותו כאילו זה ניתן מסיני. והבאה אמר רבי יהושע בן לוי שאסור לאדם שייתן שלום לחברו בלילה. אסור להגיד בלילה לחברו שלום. למה? כי חיישין על שם שד הוא. אולי זה שד, כי השדים יש להם קצת, לדעתם יש להם צורה של בן אדם. ואז יכול להיות אם הוא יגיד לו שלום, אז השד יכול להזיק לו או משהו כזה. אז איך יהושע השתחווה לו? אולי זה שד? אם עכשיו עונים תשובה, שימו לב מה הם עונים, פשוט לא יאמן. לא, יש הבדל. בקטע עם יהושע, הרי הוא אמר לו, לפני שיהושע השתחווה לו, הוא אמר לו, אני שר צבא אדוני. אז מה? ואז הם שואלים, נו, אז מה? אולי השד אמר את זה? אולי השד שיקר? ואמר אני שר צבא אדוני, אז הם אומרים לא, לא, אנחנו מקובלים, גמירי, ככה זה כתוב בגמרא, גמירי, כלומר יש לנו קבלה, שהשדים לא מוציאים שם שמיים לבטלה. אם הוא אמר אני שר צבא אדוני, סימן שזה לא שד, כי שדים לא מזכירים את שם אדוני לבטלה. אתם מבינים את השטויות? את האמונה בשדים, והם גם יודעים מה השדים אומרים, מה השדים לא אומרים. מתי מותר להגיד שלום לשדים, מתי אסור להגיד לשדים. בכלל גם מה, מאיפה הם יודעים שיהושע פגש את האיש הזה זה בלילה, אולי זה היה ביום, לא, לא, לא מוזכר. רק כתוב, ויהי בהיות יהושע ביריחו. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לכם, תחשבו קצת, תעצרו ותגידו, רגע, מה קורה פה? מה זה השטויות האלה? ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.